חושבת שאיבונה תסלח לו? סעי. הוא ענתק תגל הרוחה. הסיכוי היחידי שלהם, הם רוצים להישאר ביחד. זה למה וויסיך. היא גם תוקפת אותו. ראינו אותה. הכי טוב לו שיעזוב אותה. אקטר, מכנת חבט עליה אישי. הוא אסלן, הוא דיימן בחסינו. היא יביט התהג'ם עליה. אני לא רוצה להישאר. כן. זה מה שאני הולך לעשות. البرازيل لازم يرحل لبعيد